משחקי הדירוג, וכאן הערב ישחקו על מי תזכה במקום השביעי בגביע הטוטו. זה אומנם לא חצי גמר, אבל זה שתי קבוצות שרואות את עצמן כקבוצות של החלק העליון והגבוה בטבלה שלנו, ונראה איך הן נראות שבוע בדיוק לפני שהליגה יוצאת לדרך. מכבי נתניה מול מכבי חיפה. תהיה לו בעל להשתחרר. יופי של עבודה של סנטי לכם, עד עכשיו הוא ומבוקה עובדים יפה בקווים. כן. אשכנזי לחזיזה. תראה, תסתכל. יכול לבעוט, זה מה שהוא עושה וכמעט מפקיע. יופי של פעולה של דולב חזיזה, מכבי חיפה הייתה קרובה עכשיו לשער יתרון שבהחלט מגיע לה. כן, כל אימת שכדור נמצא ברגליים של חזיזה, אתה רואה שקורה משהו, תראה באיזה כלילות הוא מנער את כחלון. נכון. הוא מנער את כחלון והוא משתחרר עם רגל ימין מצד שמאל. חזיזה, כמה הוא מהיר. איזה כדור גדול ואיזה אחת אפס ענק של ניקיטה רוקביצה. מכבי חיפה עולה בצדק ליתרון כאן בנתניה אחרי 20 דקות. התקפה יפהפייה. איזו התקפה גדולה, איזה בישול של דולב חזיזה, וגם הסיומת של רוקביצה לתפארת. משחק ההגנה. כדור ארוך של חיימוב, משם הגול הזה מתחיל. ותראה איך הוא משתלט, דולב חזיזה. תראה את חזיזה, תראה איזה כדור ארוך הגול נותן. זה כדורגל נהדר. פשוט כדורגל נהדר. דולב חזיזה כוכב. כמו בספר. האוויר הוא בעט את זה. שוב חזיזה. שוב חזיזה. תראה מה הוא עושה! תראה מה הוא עושה להגנה של נתניה! אבל אויבך מרחיק מקו השער ומונע כאן 2-0. ראית חזיזה? אז מה שאמרתי עליו זה נכון או לא? זה פשוט רקדן של כדורגל, מה שדולב חזיזה עושה פה היום. ראית, הוא לבד צריך לגמור. אחרי שהוא עבר את השחקן השלישי, הוא היה באמצע הרחבה מול שער חשוב, היה צריך לבעוט לבד. אבל פרגן לאחד החברים, עווד, חזיזה. רואה את זה על כחלון ומקבל עוד הזדמנות לאיים על השער, והוא הולך על ביתה החוצה. מצליח להשתלט, מבוקה עכשיו לחזיזה. חזיזה מספק כדורים טובים לחברים שלו. הנה עוד מסירה גדולה לעווד, שמחמיץ את זה די ברשלנות, אני חייב לומר. מכזה מצב שלהם לפחות למסגרת צריך לבעוט. מי הפריע לו? אף אחד לא הפריע לו. אבל איזה כדור חכם הוא הוציא חזיזה לאגף שני. הוא עובר בקלילות את קניקובסקי, אבל מרוב שהוא רוצה הוא מפציץ את זה גבוה. חזיזה נפגע שם בגב. אז הנה חילוף במכבי חיפה. מוחמד אבו פאני יהיה האיש הראשון שמוקפץ מהספסל הירוק. וכן, חזיזה לא יכול להמשיך. נתן מחצית ראשונה מצוינת, בישל את שער היתרון לרוקביצה, ועכשיו הוא נפגע ומפנה את מקומו למוחמד אבו פאני. מרקו לא רואה את חזיזה? למה הוא לא לוחץ לו את היד? מה זה היה עכשיו? יכול להסביר לי? לא. אז הנה, חילוף של בלבול. מוחמד עווד מפנה את מקומו להולנדי החדש, ג'רון שרי, בין ה-31, מדלגים על הקישור של נתניה. הנה נגיעה הראשונה להולנדי, יש לו רגל שמאל קטלנית, והוא הולך על השער וכמעט מפקיע, והריבאונד של אבו פאני ורוקביצה, ושרי כמעט מגיע ומטווח על השער של מכבי נתניה. עדיין לא מוצאים את השער בפעם השנייה, אבל יכולנו לראות משהו מהיכולות של ההולנדי. בולגולובר עדיין בלצחות, ניף את רגל ימין, עמוס עודף, צ'רי היה בנבדל, אבל הדגל לא עולה. קרן לזכות מכבי חיפה. דני עמוס מציג פה שער בטוח. כן, יופי של בעיטה של בלצחות. מקדים שם את אבו פאני ומלאדה ממהר לקניקובסקי. מה יעשה גבי קניקובסקי? אביב אברהם בועט ישר למרכז השער, שם נמצא גיא חיימוב, ארוך ומוכן. עוד התקפה טובה, אבל הבעיטה פחות. כן, הוא הציל שניים שלושה שערים בטוחים. קניקובסקי, האם נתניה תגנוב כאן? ועוד איך תגנוב! ועוד איך תגנוב! גבי קניקובסקי עם שער מהסרטים,
אמרת שזה מה שיקרה, ושוב קורה מה שאתה אומר. מה אתה אומר? אני אומר שכן, שאתה ראית דבר או שניים בחיים. איזה גול של גבי קניקובסקי. מדהים. משום מקום הוא מניף רגל שמאל ומפציץ פה את השאר של חיימוב, 1-1, מכבי נתניה, בכל זאת מראה שהיא לא רוצה להפסיד את המשחק הזה, והיא כנראה תיקח אותנו לדוקרב מהנקודה הלבנה, כפי שהפרשן שלנו הבטיח לפני 10 דקות. גבי קניקובסקי רוקד על המגרש בדקות האלה. תראה איפה גולובר, אשכנזי, והכדור האדיר הזה של אביב אברהם נעדף לקרן על ידי חיימוב. איפה נתניה הייתה 92 דקות? תגיד לי איפה. זה הכדור. איפה גולובאק משחק? תסתכל איפה משחק בדקות הקודם. משחק יותר חלוץ מבלם, תראה, הוא עלה למעלה. תראה, הם יקבלו גול בסוף. וילצחוט, משתלט על הכדור. אולסק עכשיו בעמדת הבלם. אבו פאני. מקסים פטוצ'נקו, והנה רז מאיר מלצח את המשחק למכבי חיפה. 2-1 בדקה 94. בכל זאת הקבוצה הטובה יותר הערב מנצחת את המשחק. ראית מה אמרתי לך? הפקרות. מה זה? בושה, זה הפקרות. אתה יכול להגיד בושה בחרפה. זאת הפקרות, זאת בושה בחרפה, שהבלם, שהוא מעוז ההגנה, בדקות האחרונות משחק חלוץ. אני מעניין לדעת אם ברדה נתן לו הוראה ללכת קדימה. מי נתן לו את ההוראה לשחק חלוץ? מי? הנה מקסים פלקוצ'נקו לרז מאיר, שני המחליפים שבלבול הכניס, נותנים את המסמר האחרון, והמשחק הזה הסתיים בניצחון של מכבי חיפה. בינתיים הסתיים לו המשחק בצורה דרמטית ביותר. רז מאיר עם שער ניצחון בדקה 94, מוחק את השוויון הנפלא של קניקובסקי. פלקוצ'נקו בשער. ופלקוצ'נקו מסר. רז מאיר, השניים האלה שעלו מהספסל אחראים לכיבוש.